פרס לייבוביץ' מוענק מזה מספר שנים על ידי תנועת יש גבול, לפעילות ולפעילים המקדמים בעשייתם את משנתו של פרופסור ישעיהו לייבוביץ'. בפרס זכו בין היתר שולמית אלוני, זכרה לברכה, אורי אבנרי ופרופסור רפי ולדן. השנה הוענק הפרס לשולה קשת על פועלה כמנכ"לית אחותי ולדוקטור רון פונדק על חתירתו המתמדת לשלום. בכל התחומים סבא יצא נגד הסדר הקיים, והיה נכון לשלם על כך מחיר. אני חושבת שלהיות אישה פמיניסטית מזרחית ולפעול בתחום הזה שנים, זאת בהחלט יציאה נגד הזרם, ושולה קשת עושה זאת ומוכנה גם כן לשלם על כך את המחיר. ישעיהו לייבוביץ' מסמן עבורי הרבה דברים. ובראשונה התנגדות, התנגדות לכיבוש, לעוול ולפשעי החברה הישראלית. לפעולת ההתנגדות יש ערך גדול בעיניי, והיא משמשת נר לרגליי בעשייה שלי לאורך השנים. הבחירה לא לעמוד בצד ולשתוק לנוכח עוול, אלא להחליט לעשות מעשה. התנגדות היא פעולת מחאה, אבל בד בבד היא גם עשייה שבאה לייצר מודל ואלטרנטיבה. כי תיקון עולם עושות בשתי ידיים, יד אחת עושה ויד שנייה יוצרת. הציבור הפלסטיני, כמו הציבור הישראלי, נקעה נפשו מהסכסוך ורוצה להגיע להסדר. והמסקנה שלי, היום אין לנו פרטנר ישראלי להסדר. אין פרטנר, זה עורבא פרח. אבל עם הציבורים בשני הצדדים, עם העמים בשני הצדדים, עם הקהילות בשני הצדדים, הישראלים והפלסטינאים רוצים הסדר, מאמינים שזה הפתרון הנכון. אז אני מאמין שנצליח. אני רוצה להגיד תודה רבה מאוד בשם המשפחה ליש גבול, שהמפעל הזה מסייע להמשיך ולהזכיר את פועלו של סבא ולהשאיר את דבריו במידה רבה חיים ונשמעים גם היום.